קרב על הילדה מהכיתה שלי, אני שם את ה-20.2 מיליון, היא שמה לי פרופורציות. אני יודע, לא שווה לי, אני די לוקח כאן סיכון רציני. אבל לא כזה אכפת לי להפסיד את זה, כי חבר שלי ברוט הביא לי את זה בחינם. יאללה, קדימה, קרב. ירוק אדל. לוחצים על כפתור ירוק. יופי. 5, 4, 3, 2, 1, גו. להסתער. כן, לא, וואי, שיקה, הייתי קרוב. לא אמרתי. איפה את? מה נעלמת? עינת. כן, לא כזה טוב בקרבות, אני יודע לכם. אבל אני יותר טוב ממנה, אני מקווה. כן, 1. יאללה, אני חייב לנצח את זה. האמת היא, הפרופורציות הזה היה שלי פעם, עשינו עליו טרייד, אני הבאתי לה משהו, כמה דברים כולל אותו על איזה משהו, לא זוכר על מה. תאכל לי מקל. רגע. אבן. אני הולך להשיג את זה, כנראה. וואו, איזה מהלכים. לא, נתקע לי קצת. הנה. קדימה, עוד 1. ליסר! נזכר לי, בטח עכשיו היא תצא. כן, אני יצא. היא לא יודעת שאם יוצאים זה לא אומר אני לא יכול להשיג את זה. מה? היא יצאה כי היא ראה שהיא מפסידה. טוב, אני השגתי את זה. איזה כיף לי. ביי חברים.